היום אני רוצה לדבר על איזה מטלות אדמיניסטרטיביות אפשרי להציע ללקוחות כאדמין מרחוק, כעוזרת וירטואלית שעובדת מהבית. אני אעבור על הרשימה, אני חילקתי אותה לשלושה חלקים, אדמיניסטרציה, מענה טכני או תמיכה טכנית. ותמיכת קריאייטיב, כלומר תמיכה של יצירת תכנים קריאטיביים. אז אני רק אקטין את זה. אז מבחינת אדמיניסטרציה, השירותים שאת יכולה להציע בין השאר הם מענה לאימיילים, תיאום פגישות ביומן, תיאום טיסות ומלונות עבור בעלי עסקים, יצירת גיליונות אלקטרוניים. חקר שוק, לבדוק עבורם ולהשיג מידע שהם מבקשים, אולי לגבי מה המתחרים עושים, לגבי כל מיני דברים שקיימים בשוק, מחירים, תמחורים של דברים. מענה ללקוחות, בג'ט או באימייל הרבה פעמים יש המון פניות ובעל העסק פשוט לא עומד בקצב ולכן הוא יכול לזכור את שירותיכם כדי לעזור לו עם המענה הזה, ללקוחות הכנסת נתונים, ניהול חשבוניות, ענייני כספים ומשכורות. תכלס, זה סוג של, להיות, סוג של להיות מזכירה מרחוק ולתת שירותי אדמין. לקחת בחשבון, את לא המזכירה שלו, אתה לא המזכיר שלו. אתה פשוט מישהו שבמיקור חוץ נותן את השירותים האלה, אתה פרילנסר ובעל עסק ושאף אחד לא ידחוק אותך לאיזושהי משבצת שאתם ממש לא צריכים להיות בה. אתם נותני שירות. הלאה, שירותים טכניים שאתם יכולים להציע, בניית דפי נחיתה. עריכת אודיו של פודקאסט בעצם, שהם מקליטים את הפרק ואתם עורכים להם את זה ומעלים להם את זה לפלטפורמות, עריכת וידאו מכל הסוגים, ניהול ערוץ יוטיוב, בניית הערוץ, יצירת כל הקאברים למיניהם, לענות לתגובות בבלוג, תגובות שמגיעות, לעזור בניהול וובינארים ושידורים חיים, הקלטת קורסים, אולי כל הנושא של אם מישהו נגיד כותב ספרים אז אפשר לתת לו מענה טכני, אולי להעביר את הספר בכל מיני תוכנות של תמלול, של עריכה, של כלומר ממש לתת עזרה טכנית, והדבר, האופציה השלישית היא אופציה של בעצם להיות תמיכה בנושא של אה, תקשורת עם קהל ויצירתיות, כלומר הקריאייטיב, שזה אה, לייצר מצגות, אם אתם טובים במצגות, זה שירות ממש טוב שאפשר להציע, לייצר פוסטים לאינסטגרם בפייסבוק, כלומר אם יש לכם שליטה בקנווה, אה, זה משהו שיכול להיות... אה, ממש ממש שימושי, כלומר, אתם יכולים להציע אה, לאנשים שירות של לייצר אה, 30 פוסטים לחודש הקרוב או 90 פוסטים לשלושת החודשים הקרובים, פוסט ביום. אה, אם זה משהו שמדבר אליכם, אתם יכולים לייצר עבור המודעות לוואטסאפ, לייצר סדרות מיילים, לייצר סרטוני רילס, אה, שזה משהו שהוא כלי מאוד מאוד אפקטיבי, אבל למי יש זמן? אה, ואגב, אנשים גובים על זה הרבה מאוד כסף, ולנהל אה, את הקהילה. עבור מישהו לנהל את הרשתות החברתיות, ובטוח יש עוד דברים שאני שוכחת. אבל הרעיון הוא שבעצם אתם יכולים לבחור מהרשימה הזאת איזה סוג של אה, עוזר או עוזרת מרחוק אני הולכת להיות, מהם השירותים הראשונים שאני אציע, ולאט לאט אתם יכולים גם להגדיל את סל השירותים. לדוגמה, אם אתם עדיין לא עורכים רילס בווידאו, זה מיומנות שאפשר לרכוש. אה, אותו כנ"ל לגבי ניהול ערוץ יוטיוב, אותו כנ"ל לגבי בניית דף נחיתה, לגבי עריכת אודיו. עכשיו, קחו בחשבון ששני הקטגוריות השני... השניות של עזרה טכנית לבעלי עסקים, או עזרה קריאטיבית ברשתות, אלה eh, דברים שהתעריפים עבורם הם יותר גבוהים eh, אם אתם עובדים פר שעה או אם אתם עובדים פר ריטיינר חודשי, eh, שירותי אדמיניסטרציה בלבד, eh, אז eh, eh, מכיוון שהמטלות הן יותר פשוטות יחסית, eh, יחסית. אז התעריף הוא, ייתכן שהוא יותר נמוך. כלומר, אם אתם יודעים לבנות אתר או לבנות דף נחיתה או לערוך אודיו, אז זה, זה כבר מיומנות שגובים עליה הרבה כסף. עכשיו, זה יכול להיות שילוב של כולם. אה, כרגע, אם אתם רק בתחילת הדרך, אני ממליצה אה, להשיג אה, מישהו אחד לעזור לו, למצוא בעל עסק, בעלי עסקים הם מאוד מאוד עסוקים. וחלק גדול מהם לא רוצה להתעסק עם כל, ה, עם כל המסביבים. אם יש לכם יכולת להציע לו את זה, ולא בהכרח, לא בטח לא בחינם, אבל לקוח ראשון אתם יכולות לתת לו לדוגמה בנק שעות, למרות שכמה שיותר מהר אנחנו ניפרד מהמודל של שעות, אבל להציע לו חמש שעות, או שעתיים, או עשר שעות, כמה שתרצו, במחיר שעתי מסוים. רק ללקוח הראשון, אז אני רוצה שתעשו את זה כדי לקבל את ההמלצה. לתת לו את השעות האלה, לקבל ממנו את ההמלצה. אני מציעה לא להתחייב לעשר שעות, כי אני ראיתי בעבר שזה קצת מתפוצץ בפנים. להתחיל מ... לאפשר להם לרכוש בנק שעות של בין שעה לחמש שעות. אני יכולה לעזור לכם לתמחר את זה, ולקבל המלצה ממש טובה, ועם ההמלצה הזאת אנחנו נשיג את הלקוחות הבאים, ואז המחירים שלכם. יקפצו ויעברו לשיטת הריטיינר החודשי, שלושה ארבעה לקוחות של ריטיינר חודשי ואתם בסך הכל מסודרות לכסות את ההוצאות הבסיסיות, שכירות חשבונות ודברים בסיסיים לילדים ובסך הכל זה לא חייב לקחת הרבה מאוד שעות. אז אנחנו נמשיך לפתח את זה, אבל אלה האפשרויות מוזמנות לבחור מהרשימה. ולייצר את רשימת השירותים שאתם יכולות להציע כבר החל משבוע הבא, ואז ניקח את הצעדים שצריך כדי למצוא את הלקוח הראשון. אנחנו במסע למצוא את הלקוח הראשון. אוקיי, אז בהצלחה.